במה אתם מתעסקים עכשיו, בימים האלה, כמעט חודש, חודש וקצת אחרי? וואו, שאלה מעולה וחשובה, שאני שמח שהתחלת איתה. אנחנו, כמו שאתה יודע, איך שה... בעצם האירוע... עוד... עוד... תוך כדי שהאירוע קורה, נכנסנו כמה שיותר פנימה, גם פיזית וגם אה, מנטלית, באיך אנחנו הולכים לעזור ולשקם, ובהתחלה אה, זה היה... בהיבט של חיי אדם, כמה שיותר להציל. Ee, והאמת, שמה שהבנתי בימים האחרונים, זה שגם עכשיו אנחנו מצילים חיי אדם. Ee, פתחנו את המרכז הטיפולי שלנו, של נובה. מרחב מרפא. מרחב מרפא של נובה, נקרא נובה הלפ בקיסריה. שאנחנו שם מזמינים את כל הניצולים, בגדול פשוט באמת לבוא ולהירפא. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם ש... שבועיים לא יצא מהבית מאז האירוע ו... ולא רוצה לפגוש אנשים והצלחנו איכשהו להביא אותו במונית יש לנו יחידת עריקים כמו בצה"ל. אנחנו מוקבים אחרי מי שלא יוצא מהבית יש לנו רשימות. ומי שאנחנו רואים שלא הגיע למתחם אנחנו אומרים לו טלפון ועושים פנייה פרו אקטיבית לאותו בן אדם. הלו גבר בוא... בוא תהיה איתנו כאילו כל טוב. כולנו עברנו את זה. חלק חווים מזכרת חלק ככה חלק ככה הכל בסדר אנשים באים אנשים באים ברוך השם אז אתה יכול לראות אנשים ששבועיים ושלושה לא יצאו מהבית כמה כמה אנשים במרחב מרפא הזה אגב זה מדהים לעקוב אחרי זה אני עוקב אחריכם בכל הסושאלה <אז> אני גם לא בא בהתחלה אמרתי מה אני אבוא זה לא מתאים ואז התחילו לעלות פוסטים בקבוצה של הנובה שאני חבר בה כבר מזמן שאנשים אומרים חברה תפסיקו להביא אורחים לא קשורים זה מרחב בטוח ואז אמרתי עכשיו אני בטוח לא בא. בחיים <laughs> <laughs> אז אני חוזר ואומר <laughs> אתה <laughs> כאורך שלי יכול להגיד לאן לה שאתה <לא> רוצה ברור אבל... ברור ברור אבל, אבל, ש... אבל ש... אני אומר ש... <laughs> המרחב הזה המרחב הזה הוא באמת אני עוקב אחריו עכשיו רגע של רצינות ולא רק מזווית אישית. באמת התמונות והסרטונים הם פשוט. Uh... מרחיבי לב יש שם הופעות וסדנאות וחלוקת אוכל זה חלוקת אוכל זה נשמע כמו משהו לנזקקים אבל בעצם יש שם ארוחות תרומות האוכל הכי פיין בתל אביב בדיוק ארוחות וצ'יפנוקים כאלה. אולי דוכן פיצה של הפיצה הראשונה בתל אביב. מחילה לא זוכר את שמה אבל אחת הפיצות הטובות שאכלתי. אז באמת ובסוף זה מיועד כמו שאתם אומרים לשבט הנובה אנחנו מדברים על מספרים גדולים על מעל שלושת אלפים איש היו באירוע הזה. אמת נכון בעצם באים לשם כל יום אנשי הנובה אפשר עכשיו קצת הסיפור של האורחים אני אסדר את זה אפשר להביא פלוס וואנים אני מבין נכון נכון. ובעצם הם באים בפלאס וואן או בלי ומקבלים מקום פשוט להיות ביחד להתעסק בחוויה לא להתעסק בחוויה. כן, אתה ממש יכול לעצר את עצמך פלאגים של פלאג אנד פליי איפה אתה רוצה עכשיו להיות אם אתה רוצה לצלול לתוך הכאב ולבכות ולהתפרק. מותר לך, יש לך מקום לזה. אתה רוצה אה, לשבת עם חברים, לעשות צחוקים, יש לך פינת צ'ילוט. בא לך לעשות איזה סדנת יצירה, משהו מגניב, יש לך את המתחם סדנאות. לשבת לשמוע מוזיקה של אמן מוכר ואהוב, גם יש. ברוך השם, מיטב אמני ישראל מגיעים ונרתמים לעשייה ובאים להופיע באהבה, וזה באמת מכם מתעלם. כמו כל שאר הספקים אגב שמגיעים, כולם בהתנדבות מלאה. אה... ואתמול היה לי רגע קסום, אתמול היה לי רגע... בשקיעה הייתי במתחם, היה ערב הנצחה לשני חברים טובים שנרצחו באירוע. ולפני שהערב התחיל, לפני שהגיעו כל האורחים, היה כזה, היה בערך 150 איש במתחם, שעה די מוקדמת. השקיעה השקיעה יפה, ואני עובר עם מעבד שלי על כל הפנורמי של האזור, והמתחם סדנאות, ואנשים עושים אקרו יוגה, ועושים ג'אגלינג. ואנשים יושבים וצוחקים, ואנשים אה, נהנים מאוכל טוב, כאילו פשוט כל התחנות עבדו בצורה הרמונית וקסומה, ופשוט הסתכלתי על זה, ותחילה ירדת לי דמעות, אמרתי, וואו, איזה... מה קורה פה, כאילו איזה, איזה זכות ואיזה מזל שהדבר הזה קיים, אה, ואני מאוד שמח שאנחנו עושים את זה, אני חושב שאנחנו מצילים חיים. אני בטוח בזה, וגם עוד אלמנט נוסף של המרחב שחשוב להזכיר אותו, זה באמת, כמו שאמרת, האלמנט הטיפולי. כן. אז באים גם מטפלים מכל הסוגים, מגע אלטרנטיבי, שיאצו, פסיכולוגי, כן. חברתי, קליני, ארגוני, יש הכל, כן. ומי שצריך מה שנקרא סיוע מקצועי, ושומעת את הפרק הזה, אז שידעו שזה גם קיים. לגמרי, זה גם קיים, ובאמת, כל מי ששומע את הפרק ועוד לאה במתחם, והוא היה באירוע. אם הוא רוצה לבוא למתחם אז אני מזמין אותו לבוא לא ולהיות איתנו. וכן, כמו שאמרת, יש שם מענה אלטרנטיבי ככלל. אנחנו לא גורסים uh, להיות uh, גוף uh, קליני טיפולי, אלא מקום שמציע פלטפורמה, שהיא מענה. מענה שגם לא בטוח שהוא מתאים לכל אחד, הכל בסדר. אבל... Uh, כן בהגדרה אנחנו מציעים רק טיפולים אלטרנטיביים ויש עמדה עם פסיכיאטר ופסיכולוג שיושבים כל הזמן אתה יכול לבוא לדבר איתם ומי שמרגיש צורך אה, ככה אה, למשהו אחר אנחנו יודעים גם להפנות אותו, לייצר את התקשורת הזאת.